sprich ein bisschen Kranzig. שני מחשבים דואל קור בתוכנית דיל אקספרס עכשיו, מה רוצה להיות? נניח שבאמצע החופה קיבלת רגליים קרות. בקש מקרתך לחמם לך שוק השוק ואיך חמם אותו, זה יעשה לך רק טוב. דוד, נשמע לך, קראתי מהצבא שלו ממש פה ליד השאר. אני לא יודע איך אתה מסיע לגלול אותי לכל החולים האלה. אבל מי הוא מכן נוצא באפל? שומעים.